מאז שצפיתי בסדרה שעת נעילה של תאגיד השידור כאן, משהו בהשתנה לנצח. נעשיתי אובססיבית לסיפור הקרב בתל סאקי במלחמת יום הכיפורים בדרום רמת הגולן. משהו שסביר שהיום מלמדים באיזושהי פסקה מתומצתת בשיעורי ההיסטוריה בבית הספר, שקרה אי שם לפני 48 שנה כשההורים שלי עוד היו ילדים. היו הרבה קרבות עקובים מדם שהתרחשו באדמת ארץ ישראל, אדמה הספוגה בדם גיבורים, וסיפור תל סאקי תפס אותי באופן אישי, אפילו שאין לי קשר משפחתי לסיפור. תל סאקי הוא תל געשי קטן שמשמעות שמו הינה התל המושקה או תל המשקה בערבית. יש הסבורים כי מקור השם הוא במי התהום שבאזור התל, שמותירים את הצמחייה בו ירוקה רוב ימות השנה. הניגודיות הזאת של המקום הזה פשוט לא נותנת לי מרגוע. הכל ירוק מסביב, קבוצת פרות, אוכלת עשב, והאדמה הזו, כמה זוועות היא ידעה, רק 48 שנה אחורה. מוצב תל סאקי הוא מוצב תצפית, שערב המלחמה לא היה מאויש באופן רציף, אלא שימש בדרך כלל לתצפיות לילה. בבוקר יום כיפור, ה-6 באוקטובר 1973, הוכרזה כוננות ספיגה באזור רמת הגולן. 5 לוחמי צנחנים בסדיר ונהג מילואים מגדוד הנחל המוצנח, בפיקודו של מנחם אנסבכר, נשלחו על גבי נגמש לאייש את עמדת התצפית על תל סאקי, במטרה לדווח למפקדת הגדוד על תנועות הסורים. מעט לפני השעה 2 בצהריים פרצה מלחמת יום הכיפורים, בהתקפה סורית ארטילרית כבדה על כל מוצבי רמת הגולן, בהפצצה של מטוסי תקיפה סורים. 3 דיוויזיות חי"ר סוריות בכוח של 900 טנקים ואלפי חיילי חי"ר פרצו את גדר הגבול וחדרו לרמת הגולן. הלך הקרב בתל סאקי זה סיפור שנותן לך אגרוף לבטן. 32 גיבורים נפלו בקרב על תל סאקי. תודה לכם שבזכותכם אנחנו כאן, נזכור אתכם תמיד. לאחר הלחימה העזה וניסיונות החילוץ הכושלים ביום הראשון של המלחמה, החליט מפקד התל אנסבכר לסגת מהתל. כשיצא מהמוצב הוא נוכח לדעת שהוא מוקף בחיילי קומנדו סורים המתארגנים לעלייה רגלית לכיבוש התל ושלא ניתן להיחלץ ממנו. אנסבכר החליט להתבצר בבונקר ופקד על חייליו ועל חיילי השריון להשמיד את המפות ואת המסמכים הסודיים ולהשאיר בידיהם רק את פנקסי השבי האישיים. במקביל, ביקש ממפקדת הגזרה באלעל סיוע ארטילרי ודרש שההפגזה תטווח את המוצב עצמו, כאשר כל החיילים שעל התל כבר מרוכזים בתוך הבונקר, זאת מתוך תקווה שההפגזה תמנע את עליית הכוח הסורי אל התל. הארטילריה הרתה מספר פגזים, אך באיזשהו שלב מכסת הפגזים נגמרה, והסורים במאמציהם לכבוש את המוצב החלו. הסורים התקרבו לבונקר, הטילו פנימה רימוני יד, ירו פצצות RPG וגם ירו מנשק קל. אנסבכר, שהיה פצוע קשה, ביקש ממי שלא פצוע ויכול לצאת החוצה שיצא ויגיד לסורים שאנחנו נכנעים. רב"ט יצחק נגרקר טען קשר מגדוד שריון של חטיבה 188 שהיה בין הבודדים שלא נפגעו, יצא החוצה. הוא ראה 2 חיילים סורים שרמזו לו בתנועות ידיים לעבר הבונקר. הוא סימן להם באצבעותיו שבבונקר היו רק 4 חיילים ו3 מהם מתים והוא היחידי ששרד. הסורים טעו לחשוב שהוא טייס משום הסרבל חסין האש שלבש שדמה לסרבל טייסים. מעשה זה הציל את חייהם של החיילים בבונקר, משום שהסורים האמינו לדבריו שאין עוד חיילים חיים בבונקר. הם שבו אותו ולא טרחו לבדוק את הבונקר. ביום השלישי של המלחמה, במקביל לירידת הסורים מהתל, נשלח תחת אש כוח חילוץ שלישי. כוח זה הצליח להגיע למוצב, והופתע לגלות בו 28 לוחמים שהצליחו לשרוד לאחר ששהו במשך כ-30 שעות בבונקר. הבונקר שראיתם בסדרה שעת נעילה זה לא הבונקר המקורי. הבונקר המקורי זה מה שהראיתי לכם קודם, הקוביית בטון הקטנה הזאת, זה כל הבונקר. הוא ניצב מעל האדמה, ממש קובייה כזאת, כמו שהראיתי לכם. הבונקר בשעת נעילה זה בעצם בונקר שנבנה אחרי המלחמה, כשרצו לחזק את העמדות בגולן כחלק מהפקת לקחים שעשו אחרי מלחמת יום כיפור. וזה בעצם בונקר יחסית חדש, שגם עבר איזשהו שיפוץ לקראת הצילומים של הסדרה, ועכשיו אני גם אראה לכם איך הוא נראה מבפנים.
לתל סאקי ב-14 באפריל 2021, ביום הזיכרון לחללי מערכות ישראל ונפגעי פעולות איבה, כדי לתת כבוד בטקס לזכרם של חללי תל סאקי.